קרה? זו תקופה שמרגישה לי כמו שנה, הגעגוע והזיכרונות ממך לא עוזבים אותי. מה קרה? חשבתי נעבור גם את הרע, תראה בסוף הכל זה קלישה. היום אני חשבתי שכל מה שנתתי יעזור, להישאר איתי ולא לעזוב, וידעת שהעיניים שלך מסתכלות קרוב, אני שבויה ורוצה מזה עוד. הלב שלי מבקש לא לכאוב, מבקש לא לכאוב. איך זה מרגיש ללכת ולחזור מתי שתרצה, בינינו אני הצד המרצה, תמיד דאגתי להסתיר את עצמי. לא תקבל אותי, כן תאהב אותי, אתה משחק איתי, אולי תשחרר אותי, אני שונאת אותך אבל עוד אוהבת, עוד אוהבת. אני חשבתי שכל מה שנתתי יעזור, להישאר איתי ולא לעזוב, וידעת שהעיניים שלך מסתכלות קרוב, אני שבויה ורוצה מזה עוד. זרקת מילים גדולות לאוויר, מיליון סיפורים וכמה ניסינו, את מה שהיה אי אפשר להחזיר, שיחות שהיו אמורות לגרום לי לזרוק את הכל, לקום וללכת שנתיים שלמות רק בוכה בלילות, בסוף זה אתה שטורק את הדלת. אני חשבתי שכל מה שנתתי